אם אנחנו מנסים להסתכל בפני מה אנחנו עומדים, בעצם אנחנו ראינו שאנחנו עמדנו בפני שלוש מהפכות עיקריות. המהפכה הראשונה היא מהפכה חקלאית. אנשים ממצב שבו הם היו מלקטים, ציידים, נעו אחרי מקורות המזון, בעצם עברו להתקורר בכפרים ובעצם ניסו לגדל את הדברים סביבם. זה מעבר מחברה שהייתה חברה שנעה ממקום למקום לחברה שהייתה במקום אחד. 1860-1840, תלוי התחילה המהפכה התעשייתית, ובעצם התופעה שאנחנו רואים שאנשים עברו מאזורים אגרריים, מכפרים לערים, התחלנו לראות איור יותר גדול, קווי ייצור, וזה בעצם מהפכה שהחזיקה בערך כמאה, מאה חמישים שנה, ואני חושב שבעצם היום כולנו נמצאים במרכזה של מהפכה, מהפכה מדהימה, רק פשוט מאחר ואנחנו נמצאים במרכזה, אנחנו לא תמיד רואים את זה, וזה מהפרת המחשוב. התקשורת והאינטרנט, או כפי שאנחנו קוראים לזה compute, communication and internet. כדי להוביל אתכם מהר מאוד ב-60-70 שנה האחרונות, בואו נסתכל. בעצם אבי כל המחשבים נקרא ענק. מחשב 30 טון, 150 אלף ואט, 750 אלף דולר, כוח חישוב פחות מקלקולטור פרימיטיבי שלפני ארבע שנים, אבל זה היה המחשב הראשון. ב-1981 אנחנו בעצם ראינו את ה-personal computer, שזה בעצם היה דסטוק, שהומצא על ידי IBM, היו כבר כמה דברים לפניו, בעצם הוא לא היה כל כך פרסונל, הוא היה יקר, הוא היה שולחני, ובעצם כל המשפחה השתמשה בו. המהפכה האמיתית לנושא של פרסונל היה המחשבים הניידים. בשנת 2003 השיקו את המחשב הנייד שגרם לפריצה הזו, סנטרינו, ואני גאה להצגיד את זה, זה בעצם תוצרת כחול לבן שמרכזי הפיתוח בחיפה, וזו פעם ראשונה שבאמת היה לנו פרסונל קומפיוטר. To one computer per person. כי דסטופ, כולנו השתמשנו, בנוטבוק בעצם כל בן אדם הולך עם המחשב של עצמו. ב-2007, זה כבר לא היסטוריה, כולם ראיתם את זה, התחיל להגיע המחשב הנייד, הטלפון החכם, ואם אתם שואלים אם זה מהפכה, רבותיי, זה מהפכה. לרובכם יש טלפון חכם, ואם יש לכם טלפון חכם, כוח החישוב שיש לכם בטלפון הוא יותר חזק מכוח החישוב שחללית אפולו שנחתה על הירח, ובסדרי גודל. זה הדבר שאתם מחזיקים אותו ביד או בכיס. אם אנחנו עוברים הלאה, בשנת 2010 השיקו את הטאבלט, נתן עלייה מאוד מאוד מהירה, אני לא האמנתי שהוא הולך לשנות את העולם, ובאמת אנחנו רואים שהיום הדבר הזה מתייצב, אבל ללא שום ספק הוסיף אלמנט חישוב לכל אחד ואחד מאיתנו. עד כאן היסטוריה והווה. בואו נסתכל לאיפה אנחנו הולכים, כי זה בעצם הדבר היותר מעניין. היום בעצם, ב-2014, אנחנו מדברים על המחשוב הלביש. אם אני משתמש באקרונים, כשאתם מסתכלים על נוטבוק או על פון, you carry it with you. כשאתה מסתכל על מחשוב לביש, you carry it on you. זה או נמצא בתוך המשקפיים, או בתוך השעון, או כפה שתראו, כל הבגדים שלכם יהפכו להיות סג, כמו שאתם רגילים, סגים של מחשב, רק פשוט סגים, שתוכלו כמו פאץ' להדביק אותם על היד. הדבר הזה נמצא עליכם כל הזמן. אני התלבטתי אם להגיד 2013 או 2014, בעצם המהפכה הזו התחילה, אני הולך עם הדבר הזה. כי אני בעצם לא באתי להרצות, באתי לעשות כושר גופני, והוא סופר לי את הצעדים והקלוריות, וכשאני ארד אני בדיוק כמה קלוריות אני שרפתי, זה המחשוב על הוויש. אז כמו שאומרים, תנו לתת לכם סניק פיק או הצצה מהירה, איך בעצם הנושא של מחשוב לוויש הולך לרעות? ואני אדבר במקביל לוידאו. יש לה את הצג, הוא מראה לה מה הקלוריות, הוא מראה לה שחסר לה ויטמין C, היא הולכת, אוכלת את התפורות. הוא הולך לחדר כושר עם אותו צג שהוא הדביק פאץ', הוא רואה את הדופק, הוא רואה כמה מרחק הוא עשה, הוא מקבל אינדיקציה, היא הולכת להיפגש עם החברות שלה, הן נוגעות ביד אחת והשנייה, הן מעבירות את המוזיקה מאחד לשני, היא מסתכלת על החברה שלה, זה צג כל הבדלית שלה, היא שמה תמונה, השנייה מעתיקה את התמונה, המחשב שיש לה ליד מודיע על מופע רוק, היא בודקת את מופע הרוק, קונה כרטיסים בצורה אוטומטית כי היא מחוברת לאינטרנט, ובערב הם רואים את המופע. אם אני רוצה לשחק גולף, יש לי סנסורים על כל הגוף, אני הולך, אני מכה, הסנסורים בעצם עוקבים אחרי כל התנועה שלי, בואו ניתן לו לתת מכה, והוא עלה, הוא נותן את המכה, האינפורמציה הזאת הולכת למחשב, יודעת מה קורה. אם אני הולך עם הילד, רוצה ללמוד בטבע, אני רואה פרפר, הילד יש לו גם כן מכשור לביש, הוא רוצה לקרוא לפרפר, הוא נוגע בצג. הצג על הבגד שלו הופך להיות פרח, הפרפר בא מתיישב על הפרח, לא ניתן לו את זה חינם, נעשה לו חידה. שואלים אותו שאלה, איזה סוג פרפר זה? הילד יצטרך לענות ולהגיד איזה סוג פרפר זה, קורקט, ואתם רואים. ואם נסתכל על תצוגת אופנה, הבגד מתקצר. אני חושב מה יקרה אם נשים שם וירוס, נעבור על זה. אבל אתה יכול לשנות גם את הצג, גם את הצורה, גם את הבגד. ורבותיי, זה לא סיינס פיקשן, זה סייאנס. אתם תראו את זה תוך פחות משלוש שנים. ואני חושב שתוך פחות מחמש עד עשר שנים, זה יהיה כמעט פרווייסיב, אתם תראו את זה כמעט בכל מקום. אז זה המחשוב הלביש. אבל המחשוב הלביש הוא בעצם חלק קטן מקטגוריה יותר גדולה שאתם תשמעו עליה הרבה מאוד, שנקראת אינטרנט אוף תינגס, או אינטרנט אוף אבריטינג. כל דבר יהיה עם מחשוב, כל מחשב ידבר אחד עם השני, וכל דבר יהיה מחובר לאינטרנט. לדוגמה, אם תסתכלו, אני אתן רק מספיק. אני אהיה עלי את כל המחשוב הלביש, אני אהיה מחובר הנה, אהיה מחובר לענן. מכונת הכביסה, אני אטען את הדברים פנימה, אבל אני לא אפעיל אותה, חברת חשמל תפעיל אותה, כי היא תדע בדיוק מתי יש לה עומס גדול או יותר נמוך, היא תפעיל אותה ותיתן לי עלות יותר נמוכה, כי היא יכולה לקבוע את הזמנים. המכונית, ואתם ראיתם את הדוגמה מפרופסור שעשוע, המכונית תנהג לבד, היא לא עייפה, היא לא תחת השפעת אלכוהול, אף אחד לא הרגיז אותה, זה לא מצחיק, תוך פחות מחמש שנים אתם יושבים במושב האחורי. דרך אגב, כשהמכונית תיסע, היא תדע שגם איזשהו נהג מטורף מגיע מצד שני של הבלוק, כי היא תדע מה קורה במכונית השנייה, כשהנהג אפילו לא יכול לראות אותה. זה נשמע הזוי, זה אמיתי. אתם תאמינו למכונית בלי נהג יותר מאשר מכונית עם נהג. ואירוע שקרה לי, אני עכשיו הייתי צריך לנחות בוונקובר, המטוס כמעט נחת, פתאום טלטלה אדירה, המטוס מתרומם, הכל רועד בצורה נוראית, מזוודות נופלות, והטייס מרגיע אותנו. הוא אומר לנו, Ladies and gentlemen, I apologize, ואני אעבור לעברית, אני ניסיתי לנחות, אבל בגובה של 200 מטר ראיתי שאין ראות. אז אני הולך לעשות סיבוב ולעשות נחיתת מכשירים. כלומר, הדבר האמין יותר זה נחיתת מכשירים. הטייס עדיין עושה את זה כי, כי זה נורא הירואי ודברים כאלה. הרמזורים ידעו בכל מקום, בכל רגע, איפה נמצאת התנועה. בגראז' האופנר, אני לא צריך לפתוח את הגראז', אני אתקרב עם המכונית, המכונית שיש לה מחשוב והגראז' שיש לו מחשוב, ידברו אחד עם השני והדלת תיפתח לבד. כלומר, כל הדברים האלה הולכים להיות בקצב אדיר. מה שמעניין, ש-85% מהמחשוב שקיים היום אצלכם, אם זה חלק מהמכשירים, אם זה הפריג'ידר, אם זה כל הדברים האלה, לא מחוברים לאינטרנט. אנחנו עכשיו מתחילים לעבוד בקצב מאוד מאוד מהיר לעשות את כל הדברים האלה. ההערכה היא שכבר עד סוף השנה היו כ-12 מיליארד מכשירים כאלה שהם שמח... מוחשבים ומדברים עם הענן, עם האינטרנט, ואם אתם מסתכלים על הגידול, ואני לא אכנס לפרטים, זה גידול אקספוננציאלי, והערכה שכמעט מוסכמת על כל האנליסטים, שעד שנת 2020 יהיו 50 מיליארד מכשירים שמחוברים אחד לשני ומחוברים לאינטרנט. אני לא רוצה לדבר, כי זה הולך להיות בעוד שבועיים כנס מרתק, בנושא של סייבר, אבל מה קורה שאתה פותח מעטפת התקפה ענקית כזו של כל כך הרבה מכשירים, אף אחד לא ילך לתקוף את הסרבר או את המחשבים הם יתקפו את המכשיר הקטן שיש לך על האצבע, והוא ידביק את הגייטוויי בבית, והוא ידביק, והוא ידביק, והוא ידביק את הסרבר למעלה. או כמו שאחד מהחבר'ה שעובדים איתי אמר לי, מולי, אתה בעוד עשר שנים, כשיהיה לך את הפריג'ידר החכם, כי הרי לא נעשה מכולת, הפריג'ידר יראה מה שחסר לו ויזמין את הדברים עבורך, אתה תקבל הודעה מהבנק שאתה באוברדרפט של 100 אלף דולר, כי מישהו הכניס וירוס והפריג'ידר שלך הזמין 30 טון עגבניות. וזה לא מצחיק, אני אגיד לכם מתי לצחוק. זה הולך לקרות. אבל, מאחר וביקשו ממני להגיע יותר מאשר בעוד חמש, שבע שנים, בואו ניכנס קצת לעוד עשר, חמש עשר, עשרים שנה. וזה זה מתחיל להיות פריקי. אני לא מדבר על מחשוב לביש, אני מדבר על מחשוב מושתל. Implanted Devices. קודם כל זה נשמע נוראי, אם תסתכלו על הכלב שלכם, לרוב הכלבים כבר השתילו איזשהו שבב קטן בפנים. וחלק מאוד גדול מהאנשים שיש להם טינאג'רים, למי יש כאן טינאג'רס? תרימו את היד, יש מישהו? זה בסדר, זה עובר בשלב מסוים. אתה היית מת לדעת איפה הם נמצאים כל רגע ורגע. אז אתה מסדר להם משהו באייפון, אם לא אני אספר לכם איך עושים את זה ואתה יכול לראות איפה הם נמצאים עד שהם תופסים את זה ושולחים את האייפון עם החבר והולכים למקום אחר. אבל בעצם הדבר הזה קיים. בואו נראה כמה אנחנו רחוקים מהדבר הנוראי הזה שנקרא Implanted Devices. בואו נסתכל על הקליפ הקצר הזה. מה אנחנו רואים כאן? בן אדם שאיבד את העין והשתילו לו מצלמה ועין ביונית. בן אדם נכה שבעצם לא היה מסוגל ללכת לפני 30 שנה והתקינו לו רגל שהוא מסוגל לעשות אותה. בן אדם שהתקיל אותו טובות, שהוא מסוגל לשחות בו כל אחד מאיתנו. בן אדם שמסוגל עם היד הכותבת להחזיק כוס. ואם אנחנו מסתכלים על ידיים ביוניות יותר יפות שמפתחים היום, בן אדם שיכול לשחק פוטבול, יכול לעלות במדרגות ללא בעיות, יכול לשחות. מה הדבר המוזר במה שאנחנו רואים? ואנחנו רואים כאן את האצן, שזה כולם מכירים את הדבר הזה. בעזרת טכנולוגיה ומחשוב, אנחנו עוזרים לאנשים שהם דיסייבל, אנשים מוגבלים. לחיות את החיים שלהם בצורה הרבה יותר טובה. אבל אם תחשבו על זה, כמות האנשים המוגבלים זה פחות מ-1% מהאוכלוסייה. מה אם 99% מכם? למה שאתם לא תחיו את החיים שלכם יותר טוב? למה שלא ניקח את כל המחשוב והטכנולוגיה האדירה הזו ונטפל רק באנשים מוגבלים כדי להביא אותם לסטנדרט? למה לא ניקח את האנשים הממוצעים ונביא אותם... למשהו אחר. למשל, אני חולם על המשקפיים האלה, שכשאני אסתכל על מישהו, הוא ישר יגיד לי, מתי פגשתי אותו ואיך קוראים לי? קוראים לו. כי כל הזמן אומר לי, אהלן, איך קוראים? אתה זוכר? זו השאלה הכי מעלי. ואתה זוכר אותי? מה אני אגיד לו, לא? ואז הוא לא? אומר, כן, מה אתה עושה בזמן הרוב, ואחרי עשר דקות אני בונה את הרזומה, וחמישים אחוז אני אדע גם מי זה. למה שלא יהיה לי את הדבר הזה? אז בואו נראה לאיפה זה הולך, ואני אשכנע אתכם שאתם כולכם הולכים להיות, תוך פחות מ-25 שנה, ס אני הולך להשתיל בך שבב, ואתה לא תוכל לעשות שום דבר בלי השבב הזה, בדיוק כמו שבזמנו, שרצו לעשות את המכונית, כולם אמרו שמכונית מסוגלת רק להרוג, והיום אף בן אדם לא יכול להיות בלי מכונית. בואו נסתכל על אחד מהאנשים שהקימו את אינטל גורדון מור, שהוא נקב במשפט נורא פשוט, הוא אומר, מספר הטרנזיסטורים, וטרנזיסטור זה אבן הלגו, זה הדבר שממנו מרכיבים את המחשב, את הצ'יפים, את הארכות הסטריאו, את כל האלקטרוניקה, זה טרנזיסטור. אנחנו נוכל לתת כזה קידום טכנולוגי שכל שנתיים נוכל להכפיל את מספר הטרנזיסטורים. הוא חזה את זה, ואם מסתכלים על הגרף הזה שרואה באמת מה קרה כל שנה, באמת זה מה שקרה. והשאלה שאני הולך להציג בפניכם זה תוך כמה זמן אנחנו נהיה מסוגלים לפתח צ'יפ שהיכולת שלו הוא כמו היכולת של המוח שלכם. פריקי, אה? תארו לעצמכם שבעצם אני יכול להחליף חלק מכם. זה נשמע מטורף, רבותיו, אני אומר לכם, בעוד עשר שנים לא יהיה לכם נהגים בארץ. איפה זה מההסתדרות? הוא צריך להתחיל לחשוב על זה. זה יהיה לא אמין, זה יהיה לא בטיחותי לנסוע עם נהג. אז יש לי מצד שמאל צ'יפ, ומצד שני יש לי מוח של בן אדם, הומו ספיאנס, בעל, בעל אינטליגנציה ממוצעת. הצ'יפ הראשון שעשינו אותו בשנת 1971, המיקרופרוססור המעבד, המוח של המחשב, היו בו 2,300 טרנזיסטורים. המיקרופרוססורים שאנחנו מייצרים אותם היום, יש להם בסביבות שני מיליארד טרנזיסטורים, הצ'יפ הקטן הזה. כדי לתת לכם מושג מה הגודל של הטרנזיסטור של אבן הבוח, נפתלי, תשב ותקשיב, אתה תאהב את זה, אני מבטיח לך. הטרנזיסטור, נעשה בחינה לשר, הגודל של הטרנזיסטור הוא כזה, שאם אתם תלכו סערת אדם ותחתכו אותה, אנחנו מסוגלים לשים למעלה משלושת אלפים טרנזיסטור על החתך של סערת האדם. זה השלב שאני צריך לעצור, ואתם צריכים להגיד וואו. אז תנו לי להגיד לכם עוד פעם. הגודל של הטרנזיסטור הוא כזה, שאם אני חותך שערת אדם, אני יכול להדפיס עליה 3,000 טרנזיסטורים. וואו! תודה. זהו. ומספר הניורונים שיש לכם במוח, הוא בסביבות 100 מיליארד ניורונים. שניורון זה אבן הלגו הקטנה שמרכיבה את המוח האנושי. עכשיו בוא נזכר בחוק מור. הוא אמר שכל שנתיים אני אכפיל את מספר הטרנזיסטורים. אז היום יש לי שני מיליארד, בעוד שנתיים יש לי ארבע, שמונה, שש עשרה, שלושים ושתיים, שישים וארבע, מאה עשרים ושמונה מיליארד. בעוד כמה שנים? שש, הפלתי אתכם. חוק מור אמר כל שנתיים, שתים עשרה. כי כל שנתיים אני אכפיל את זה. בעוד שתים עשרה שנה אני יכול לתכנן מיקרופרוססור שיש לו מאה מיליארד ניורונים בפנים. כמו הקפסטי של המוח. כעת מי שמכם מכיר באמת את המבנה של הנוירונים, יגיד, אה, eh, מולי, אתה מדבר שטויות. ניורונים, כל ניורון במוח האנושי, זה מחשב אולטימטיבי, מחובר לעשרת אלפים ניורונים, וטרנזיסטורים, אתה יכול לחבר כל אחד רק לשבעה. והתשובה שלי, אתם צודקים, אבל המוח שלכם עובד בסביבות 750 פעמים בשנייה. המיקרופרוססורים שלנו עושים חישובים שלושה מיליארד פעמים בשנייה. בזמן שאת תחברי שני מספרים, אני עם המחשב שלי יכול לחבר למעלה ממיליארד מספרים. אז זה מעין כמעט תיקו. אבל יותר מזה, אם אתם מסתכלים מה קורה היום, חברות ההייטק, וחלקן מפרסמות את זה וחלקן לא מפרסמות את זה, מפתחים היום מחשבים שמנסים לחקות את הארכיטקטורה, את המבנה שאתם חושבים. הדבר הידוע זה הוואטסון של IBM, שבתוכנית ג'פרדי, הם ניסו להתמודד עם אנשים לראות מי יכול לדעת יותר, המחשב או האנשים, כשהם ניסו לפתח אותו בצורה של מוח אנושי. והווטסון ניצח, אבל בעצם הווטסון לא היה מחשב כמו המוח האנושי, אלא תוכנה. ולכן זה מיליוני דולרים וזה כבד, אבל יש היום הרבה מאוד חברות שמפתחות כבר היום ארכיטקטורות שמנסות לחקות את המבנה שהמוח האנושי עובד. לכן אם אני מסתכל על הממשק אדם מכונה, זה שנעשה ג'שטר ונדבר עם המחשב ונראה את המחשב, הדברים האלה הם טריוויאליים. זה כבר מתבצע היום, אתם תראו את זה בשוק בסוף השנה ובשנה הבאה. אבל בעצם כל מה שאתם רואים כאן זה ניסיונות של אנשים ליצור ממשק בין מוח של בן אדם לבין מחשב. האם זה טוב או לא טוב? תראו, זה מדליק. תחשבו על זה שבעוד 15 שנה, כשאני סוגר את העיניים, יש לי ממשק של מוח למחשב, האינטרנט הוא extension של הבריין שלי. כלומר, I don't have to google it, ברגע שאני חושב על משהו, כל האינטרנט זה חלק מהמוח שלי. זה נשמע קצת מפחיד. עכשיו תנו לי להרגיע אתכם, כי אני לא רוצה שתצאו מכאן מודאגים. כשאני חישבתי ואמרתי, עשיתי את זה ב-2013, בעוד 12 שנה, ב-2025, אני אעשה מחשב שכוח חישוב שלו, כוח של המוח האנושי, אנשים אמרו לי, אה, ביג דיל, רייט קורצווייל, שהוא אחד העתידנים הידועים בעולם, עכשיו עבר לעבוד בגוגל, הוא אמר את זה ב-2007. הלכתי לקרוא את הספר, ובאמת הוא אמר את זה ב-2007, הרבה לפניי. אבל מאחר שהוא עתידן ולא איש טכנולוגיה, הוא אמר עוד משהו. אם נמשיך לפתח את המחשוב שלנו, באותו קצב, שאנחנו מפתחים אותו היום, בשנת 2056 נוכל לעשות מחשב שיכולת החישוב שלו היא כמו יכולת החישוב של כל המין האנושי. מחשב, ואתם רואים את כל הסרטי סיינס פיקשן האלה, הדברים הנוראים, מי יכול להתמודד עם דבר כזה? ואז הוא הוסיף משפט אופטימי, שלדעתו זה הסוף של ההומו ספיאנס, כי המרחק בין המחשב הזה אלינו זה כמו המרחק בינינו לבין האדם הנהנדרטלי. ואולי הוא פספס בכמה שנים, אבל רבותיי, אנחנו הולכים לעולם מטורף לחלוטין, שונה לחלוטין, ומאחר וקצב השינוי הטכנולוגי היום הוא לא כזה, אלא הוא כזה אקספוננציאלי, קשה לחזות מה הדברים, אבל חלק מהדברים שאני אומר לכם זה לא אם זה יקרה, אלא מתי זה יקרה. כלומר, כולנו בצורה כזו או אחרת, אם נרצה או לא נרצה, נהיה מעין סייבורגס, אחרת פשוט לא נוכל להיות תחרותיים. אם אני אסתכל על הנקודה הזו, ובלי הנקודה הישראלית אי אפשר, חלק גדול מהמהפכה הזו של המחשבים האלה, 100 מיליון, 200 מיליון, 400 מיליון, ביליון, אחד, תוכננו כחול לבן, תוכננו בישראל. וכל המחשבים שאתם קונים אותם היום, אלה בעצם מחשבים שפותחו באינטל בחיפה, ולכן אני גאה להגיד שלא רק שיש לנו חותמת על הנושא של המיקרופרוססורים, ויש לנו חותמת על התרומה לכלכלה הישראלית וכולו, אני חושב שיש לנו בעצם חותמת ותרומה על כל מהפכת המחשוב העולמית, שזה בעצם הדפוס שיצא מכחול לבן. ואז שואלים אותי שאלה, ובלי להגיד את המספר מילים אני לא אוכל לסיים. מה בעצם נתן לנו את היכולת הזו לפתח דברים שבעצם חוץ מה-DNA, פיצוח ה-DNA, ואולי להלחיד את הדם על הירח, אני לא חושב שיש דברים יותר מורכבים מהדבר הזה. מה נתן לנו את האפשרות לפתח את הדברים האלה? מה שנתן לנו לפתח את הדברים האלה זה מהנדסים מבריקים שהזכרנו לגדל במדינת ישראל. זהו, אין שום סיפור אחר. אנחנו הצלחנו ואחרים לא הצליחו, כי יש לנו מהנדסים מבריקים. והשאלה שאני רוצה לשאול אותה, ואני לא אוותר, אם הכל כזה יפה, ואנחנו כאלה מבריקים, ויש לנו מהנדסים מעולים, והכל פנטסטי, where is the elephant in the room? מה הבעייתיות? למה אני חושש? תרשום. והסיבה היא כזו, אם אתם מסתכלים ומשווים את התלמידים שלנו במבחני פיזה, שזה מבחנים שמשווים אותנו, למדינות מתפתחות אחרות, זה הרשימה של החברות, מדינת ישראל נמצאת במקום 41, אחרי קרואטיה, הונגריה, שוודיה, ליטואניה, United States, Spain, Italy, Portugal, Latvia, you name it. רבותיי, שם נמצאת מדינת ישראל. ואם אתם רוצים שניתן לכם זום, במבחני פיזה הם בודקים שתי עמודות, אולי לא תוכלו את זה מהחוק. כמה תלמידים יש לנו שאפילו לא מגיעים לרמה שהיא מתקבלת בכלל? יעני בעברית ציון נכשל וכמה מצטיינים יש לנו. אחוזי המצטיינים במדינת ישראל זה 9.4 אחוז. כמות האחוזון שאצלנו של ילדים שלא מגיעים לרמת מינימום, זאת אומרת בורים ועם מהארץ במתמטיקה, זה 33 אחוז. אם אני אשווה את זה לדוגמה למדינה כמו סינגפור, יש שם 8 אחוז מתקשים ו-40 אחוז מצטיינים. ורבותיי, זה לא יעזור, אלה האנשים שהולכים. ומישהו בא ומראה לי, כשהראיתי את זה באיזשהו מקום, אז הוא אומר לי, אבל מולי, אנחנו מקום טוב. אני שואל אותו, למה? אז הוא אומר לי, ישראל נמצאת במקום 41, אבל טורקיה נמצאת ארבע מקומות מתחתינו. לנו יש תשעה אחוז מצטיינים, ולטורקיה יש רק חמישה. אבל אם יש מדינה אחת בעולם שלא יכולה לשכב, אז נראה דפנה של אחוזים, זה מדינת ישראל. כי בטורקיה יש פי עשר תושבים, ולכן עם כל החמישה עשרה אחוז, כשאצלנו יגמרו אלף תלמידים מצטיינים במתמטיקה, בטורקיה יגמרו, יגמרו חמשת אלפים, ואם תסתכלו על מספר הפרסומים מהטכניון ומוסדות אקדמית, במחשבים ובמתמטיקה וזה, אתם רואים שטורקיה סוגרת עלינו במהירות, ודרך אגב אותו דבר איראן ומדינות אחרות. כלומר, פה יש לנו בעיה, וכל הדברים שאנחנו נהנינו מהם, ללא שום ספק אנחנו צריכים לראות האם אנחנו עושים את הדברים. ואני לא אכנס לאנשים של התקציב והכול, אנשים וכלכלנים שמבינים מזה הרבה מעבר אליי ייתנו את הדעה, אבל הדבר הזה הוא דבר שהוא בדמינו. נקודה אחת כדי לתת שיש גם נקודת אור ולא לגמור את זה בנקודה שלילית, אם אתם מסתכלים על מספר בוגרי היחידות, חמש יחידות מתמטיקה, שזה בעצם מה שמזין את 8200, זה מה שמזין את הטכניון וזה מה שמזין את ההייטק, זה מה שאנחנו מקבלים. אנחנו לא יותר טובים מהחומר האנושי הזה שמגיע אלינו. בשנת 2006 היו 12,800, ולמרות שמספר התלמידים גדל, מספר הילדים שגברו חמש יחידות בשנת 2012 היה 8,800. אתם לא צריכים להגיד בית, זה השלב שצריכים להגיד אוי ויי. עכשיו בואו נעשה תרגום, בואו נסתכל על זה רגע בצורה ציורית. 2006 ועוד שלוש שנים צבא, זה 2009, ועוד שנה אחת. הודו או ברזיל זה 2010, ועוד ארבע שנים טכניון או אוניברסיטה זה 2014, אתם רוצים להגיד לי שאני מקבל את הפיק ואני בשש שנים הקרובות הולך לקבל פחות אנשים ממה שאני מקבל היום? תסגרו את הביזנס. אני לא אהיה תחרותי. לא חשוב כמה חכמים אנחנו נהיה. ובחלק אופטימי, וזה אני מבסוט שכן ראיתי את זה במשרד ממשלתי, ישבנו, אנשי אקדמיה, אנשי הייטק עם משרד החינוך, ואמרנו, בואו נראה מה אפשר לעשות. בעצם אם ניתן לדבר הזה להמשיך, לא רק שלא יהיה לנו כלכלה טובה ומובילה בעוד חמש שנים, רבותיי, בעוד אר שערים גם לא יהיה לכם טיל, לא יהיה לכם כיפת ברזל. זה עולם בינארי, יש טיל וטיל נגד טיל. ווין ווין זה בולשיט, אחד מנצח, אחד מפסיד. ואנחנו אוהבים להיות בצד המנצח, וזה אותם אנשים. ובעצם בתוכנית, יחד עם משרד החינוך, ומשרד החינוך הציב לעצמו למטרה, ואני מקווה שהתוכנית הזו לא תקוצץ, אני מתפלא. התחייבות של משרד החינוך, קודם כל, וזו הצורה שבו עובדים בהייטק, קודם כל תציג מטרה. והמטרה הייתה כזו, השנה אנחנו מפסיקים את הירידה ומעלים את זה לפחות ב-15%. דרך אגב, זה לא קשה. אנחנו פשוט צריכים למנוע את הנשירה של התלמידים, ואני יכול לדבר על זה שם מהסיבה, אני חושב שיש לנו כלים למנוע את זה. דבר שני, תוך חמש שנים להכפיל את מספר התלמידים. ודבר שלישי שהוא הכי חשוב, זה למדוד באופן רציף. החלום שלי שמנהל בית ספר שרוצה להוריד תלמיד מחמש יחידות לארבע יחידות, יהיה חייב לדווח על זה, ובאותו רגע משרד החינוך ידע שזה הדבר הקורה, זה מה שקורה. ואז שיהיה את המוניטורינג הזה, נוכל לשאול למה, נוכל לשאול לאיפה צריכים לשלוח עזרה ולאיפה צריכים לעשות את הדברים האלה. האתגר אפילו יותר גדול, ובזה אני אסיים. אם אתם מסתכלים על האתגר של מערכת החינוך היום, הוא פי מאה יותר גדול ממה שהאתגר שמערכת החינוך קיבלה כשאני חונכתי שם. היא צריכה לחנך ילדים כדי שיהיו מסוגלים לבצע עבודות שעדיין לא יודעים מה הן, הן עוד לא קיימות העבודות האלה, הם צריכים לפתור בעיות שעוד לא הוגדרו, והם צריכים להיות, להיות מסוגלים להשתמש בטכנולוגיה שעוד לא המצאנו אותה. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו לא מלמדים את הילדים, אנחנו צריכים ללמד את הילדים ללמוד. כי דבר אחד בטוח, חלק משמעותי ממה שהם לומדים היום יהיה לא רלוונטי בעוד עשרים שנה, אבל אם אנחנו נלמד אותם ללמוד, נוכל להמשיך להיות. Israel the Start-up Nation, יהיה לנו Israel the Start-up Nation number 2, הכלכלה שלנו וההייטק, או כל התסירות ידע, לא דווקא הייטק, ימשיכו להיות מנוע צמיחה, וגם מבחינה ביטחונית נהיה במצב הרבה יותר טוב. תודה רבה על ההקשבה.